אז מה קורה חברים? כאן אביתר 50 מילואים, והיום אנחנו הולכים לשחק לא שאי אפשר לקפוץ. וזה שאי אפשר לקפוץ, אם מישהו לא מכיר את זה. משחק סבבה, הוא לא כיפי, הוא סבבה. בקיצור, מי שלא יודע, פשוט זה משחק שאסור לקפוץ. יאללה, בוא נתחיל. אם אני מנסה לקפוץ, הופה, רובקס. רואים? אתם מבינים? זה מעצבן, כאילו. אוקיי. זה היה די קליל. זה בעיקר צריך לקפוץ כזה טק טק, אתם מכירים? לא, הופ. זה נראה כאילו אני הולך ליפול. נו באמת, קוס. אוקיי, צריך לבחור את הצבע הנכון. לפי דעתי זה היה צהוב, אדום, צהוב. זה... למה? זה נראה כאילו... רגע, מה? לא משנה, זה נעלם? כן. צפוי כל כך. הופה. זה נעלם. אוקיי, זה לא היה צפוי, חשבתי שזה פשוט בגלצ'ה. אני לא רואה. אוקיי. שכחתי להגיד לכם, אם אני לא מסיים את זה תוך 5 דקות, תוך לפחות 6 דקות, הסרטון נגמר. מה? לא. נו, זה נראה לי ירוק. עכשיו אתם ירוק. עכשיו אתם... אוקיי, זוכר. זה ירוק. אוף, נו באמת. ירוק. סגול. נו באמת. ירוק. ורוד. אוקיי. נו באמת. לפחות הגעתי לפה ב4 דקות. איזה שחור. אוקיי. נקפוץ מכאן. אימא'לה, תודה. כן, לפי הכדורים ללכת לפי הכדורים. הופה, לפי הכדורים. לפי הכדורים.
איפה? מה? אני הולך אחרי לקרוא. טוב חברים, נראה לי צריך להגיד ביי ביי. נראה לי. נו, זה לא חד. טוב, אני הגעתי עד לפה, נעשה חלק 2. ביי ביי.